יותר, תמיד עם מטרה, לעולם הוא לא עוצר. כל היום במבוא, נתאמנו פה שעות, ממש כמו מים, משתגעים בקרבות. לא צריכים טובות, תן לי את האות, הקרב מתחיל, שם בצד המחשבות. תקלטו אותי, מתפוצץ פה בזירה, תבינו אני בלתי ניתן לעצירה. גבירותיי ורבותיי, אנחנו ממשיכים בערב. תודה רבה לעיריית אשקלון ונציגי היקרים שעזרו ותמכו ונשאו דברים. אנחנו ממשיכים הלאה עם הקרב של אייזנר עידו שמגיע אלינו מבאר שבע, וולרה מושיילוב שהוא מקומי אשקלוני, תלמיד של שרון. סורי MMA, קובעים פה את הטון, מוריד אותו בנוקאוט וחוזרים להתאמן. יש מה לשפר, לאף אחד אני לא מחשבן, יש גם טקטיקה, בקרב אני לא מתכנן מהלכים של יריבים. אני פה מצנן ללא פחד, יש לי לב של אמיצים. ביום שאחרי אני לא מרגיש את הכאבים, נלחם עד הסוף, זו דרך החיים, וכמובן שבזירה אין לי חברים. כל הקהל מריע, הקרב שלי מתחיל, נלחם בכבוד, קטנות אני לא משחיל. מכל האימונים אני מהר כמו טיל, מכניס ימנית עם השמאלית אותו מפעיל. לא חושב התוצאה, פרט לניצחון, סורי MMA, קובעים פה את הטון. לא חושב התוצאה, פרט לניצחון, מאמן אותי שרון, וזה היתרון. לא חושב התוצאה, פרט לניצחון, תמיד רגועים, לא בונים על השעון. לא חושב התוצאה, פרט לניצחון, סורי MMA, קובעים פה את הטון. שתי דקות. פייט! יאללה וולרה! עוד אחד! עוד אחד! תמשיך! תמשיך! נראה לי הוא הצירי. עוד אחד! בעיטות! בעיטות! ולהחלטת שופט, לאחר בנוקאוט, לאחר שתי בעיטות לראש, מחיאות כפיים לזוכה וולרה מושיילוב. גבירותיי ורבותיי, מחיאות כפיים. תודה רבה גם לעידו אייזנר, קרב יפה. אנחנו מתקדמים אל הקרב הבא. הישר מקריית שמונה הרחוקה. קבלו